כל הבנים, כל הבנות, התחלתי לרשום שתי שורות, לא היו טובות, מחקתי ורשמתי חדשות. הפריע לי חבר בצרה, אומר שלא יוצאת לו מהראש הבחורה. הוא פגש אותה שוכבת על הגב עם ביקיני שובר, השרשרת מזהה. נחשים רואים ויוצאים לצוד, אבל לך זה לא מזיז, היא רגילה מהוליווד. מה היא עושה כאן? מצטלמת אל הקליפ של הבית ספר הישן. איזה כימורים, רוכבי אופניים צעירים נכנסים בעמודים ורואים שיש לה כישרון. תראו מה היא עושה לארטיק לימון. אני המום, מסתכל, היא מכניסה אותו לפה עד הסוף של המעקה. כולה נוטפת מיניות, אני מקיף אם רק תיתן לי הזדמנות. אמר מרסיאל זרוק משהו לסידי, ובוא מול הפנים של זוגי נשחק פריס. פתאום מתעצבנים ומבט, התחלתי לשחק אותה הרבה יותר לאט. היא כל הזמן מסתכלת, קוראת לי עם האצבע אליה ושואלת מה, שמן שיזוף? עצרתי לרגע, זה גוף. לא ידעתי שזה כל כך כיף, היא מחייכת, אני מלטף. וואט, נוגעתי למטה, רונלדו קלט את זה, נפלה לו הקסטה. לקחתי אותה אל הרכב, ביטלתי תוכנית עיתונאית היום בערב. תבין, יש בינינו קשר אמין, אני מבריז לה שיש מין זמין. אבל הפעם היא לא הפסיקה לצעוק, אמרה לי את התוכנית היום אסור לך לדפוק.